חברים, ערב טוב, אחר צהריים טובים, או מה שלא אומרים בשעה הזו, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר. אני, תוך כדי שאני פותח את הליקס, אני אשתף איתכם בשתי התלבטויות שמונחות כרגע לפתחנו. התלבטות ראשונה, התלבטות הבאה, אומנם במייל שקיבלתם, כתוב שגם היום וגם בשבוע הבא, אנחנו צריכים להשלים מ-6 עד 7 ורבע, אבל לא באמת. אנחנו בעצם הפסדנו שיעור של 3 שעות אקדמיות, שבאקדמיה הכל עבוד אחרת מהעולם האמיתי, 3 שעות אקדמיות זה שעתיים ורבע נטו של שעות אמיתיות, ולכן אנחנו צריכים לעשות שני המפגשים שלנו היום בשבוע הבא, שעה ורבע פעם אחת ושעה בפעם השנייה. אז אני מתלבט מתי לעשות השעה ומתי את השעה ורבע, בואו נגיד שאנחנו עושים יום שעה ורבע, אבל אם בשבע יבוא לנו ללכת, אז נפסיק ונעשה ביום חמישי הבא את השעה ורבע. דבר שני, אפילו יותר חמור מזה, זה איך נקרא לשיעור היום? כן, אתמול הייתה הרצאה 5. איך נקרא למה שקורה עכשיו? שיעור היום טוב? 5.5. 5.5, ואז כאילו מה? יום חמישי הבא... הרצאה 6א, 6ב. ומה יום רביעי? 7? אז תקרא לזאת 7, ומה שיהיה לרבי יהיה 6. אז איך לקרוא לזה עכשיו? 7. 5-1-א. קיצר, זה טיפה, זה הכי לא תסער, קצת, אני לא... עשה 5.1, ואתה הבא 5.2. ובאמצע תהיה הרצאה 6, לפני 5.2. יש פה משהו בעייתי, חברים, אנחנו צריכים למצוא פתרון. השיעור שקיצרנו היה 4, אז אולי נקדם את כולם אחד קדימה. לא, באמת, אז... או בלי מספר, פשוט שיעור השלמה וזה. אבל אז איך ידעו למקם אותו כרונולוגית? תרשם תאריך. זה לא טוב כמו מספר הרצאה. אם אין פתרון טוב, אז אין פתרון טוב, חברים, אני מתמטיקאי, אני ישר הולך לתשובה, אין פתרון, בואו נתקדם לשאלה הבאה. אבל אם יש, צריכים למצוא כזה. אני משתף איתכם את הליקס, לא עשינו את זה כבר כמה זמן בקבוצה הזו, בקבוצה של יום שישי אני עדיין עושה את זה. אז שמתי בכותרת בדידה, בדידה 2 אני יכול להוסיף, אבל עוד לא ידעתי מה לרשום פה, אז אני ארשום הרצאת השלמה חלק 1. אני עושה כזה אחד של... אני של רומאים. לא, בוא נעשה אחד כזה. הרצאת השלמה חלק 1, ונעשה אחרי זה את הרצאת השלמה חלק 2, ואז נאמר שזה באמת נמצא בין 5 לבין 6, ובין 6 לבין 7, כי אני לא... אפשר להגיד בוא יום רביעי נתחיל את הנושא של קומבינטוריקה, ואז ביום חמישי בהרצאה הבאה נשלים את העוצמות, נראה לי סתם סמטוחה, נלך לפי הסדר בחומר, פשוט השמות של ההרצאות לא כל כך יהיו מסודרים, לא נורא. מה שאני אומר, דבר נוסף שנתחיל, זה שגם אחרי ההרצאה היום, לא יודע אם היום אני אספיק, או מחר או משהו, כן אשלח לכם את ההודעה על מה הספקנו בזה, כי אמרתי לכם, בהרצאה הזו אני רוצה באמת להדגים כמה שאלות ממבחנים, שכדוגמתן אני אשים גם במבחן שלנו, לא אותן בדיוק, כן, אבל מאוד דומות, אז כבר שתוכלו אחרי ההרצאת השלמה חלק אחד הזאתי, ללכת ולפתור כמה תרגילים ממבחנים, ששוב יהיו דומים למה שאנחנו נעשה, אז אני רוצה גם אחרי ההרצאה הזו לשלוח לכם הודעה על מה עשינו או לא עשינו, אבל לפני התרגילים ממבחנים, אנחנו צריכים אמרנו להספיק בהקשר של עוצמות, לא לסיים אותו, יש לנו עוד נושא של מה שנקרא אריתמטיקה של עוצמות, כמו שאמרנו, איך עושים חיבור וכפל, זו הייתה אחת מהשאלות שהשארנו אתמול בסוף השיעור לשיעורים הבאים, והנה אנחנו בשיעור הבא. לסיים עוד איזשהו דבר אחד בעוצמות, זה הסיפור של משפט קנטור. בשביל זה אני צריך איזושהי תזכורת קצרה, כל המשפטים פה זה קנטור, כמו שכבר שמתם לב, אז תזכורת, אנחנו אומרים שהעוצמה של A שווה לעוצמה של B, אם קיימת איזושהי פונקציה F מ-A ל-B, חד-חד ערכית, אם מישהו לא רואה טוב, לא שומע טוב, משהו כזה, כמובן תאמרו, וננסה לפתור את הבעיה הטכנית.
אנחנו אומרים ש העוצמה של A היא קטנה שווה מהעוצמה של B, זה לא עושה לי ערך מוחלט, העוצמה של A קטנה שווה מהעוצמה של B, אם קיימת פונקציה F מ-A ל-B שהיא חד-חד ערכית, ואתמול הערנו שאפשר גם לעשות מ-B ל-A על, וזה נותן לנו את אותו הדבר. אחרי שתי ההגדרות האלה, אנחנו יכולים להגדיר בעצם אי שוויון חזק בין עוצמות, אנחנו אומרים ש... חד-חד ערכית ואה בשורה הראשונה, לא? נכון, כמובן. זה אתם יודעים. תפקידי בהרצאה זה לטעות, תפקידכם זה לתקן אותי. תהליך הלמידה זה נזק צדדי בתהליך התהייה שבתיקון. העוצמה של A קטנה שווה מהעוצמה של B, קטנה ממש, אם, שוב, אמרנו זה כאילו מסורבל, אבל בפועל בפונקציות, זה הדרך היחידה שלנו, פחות או יותר לעשות את זה. אם A קטנה שווה מ-B, וגם לא שווה. כן, 4 קטן מ-5, כי הוא קטן שווה מ-5, אבל גם לא שווה לו. אמרנו, זה כאילו, שוב, מסורבל, אבל הכל בעוצמות דורש מאיתנו משנה זהירות, ולעיתים גם סרבול. תכלס, מה זה אומר, אמרנו, A קטן שווה מ-B? פירושו, שלא קיימת איזושהי פונקציה, F מ-A ל-B, שהיא על. כי הרי השוויון אומר שאין אחת שהיא חד-חד ערכית ועל, והאי שוויון אומר שיש אחת שהיא חד-חד ערכית, אז אמרנו בעצם מה התכונה שלא עובדת, זה התכונה של העל. אם יש לנו אי שוויון חזק, אנחנו לא יכולים למצוא פונקציה על, כי אין כזו. בצד שני, דוגמה, כאילו בצד שני שתזכור את הכוונה, אנחנו אמרנו עוד בהרצאה הקודמת, כמה קבוצות שהעוצמה שלהן היא א' 0, n, z, q, n כפול n, כמה קבוצות שהעוצמה שלהן היא א', r, r כפול r, קטעים פתוחים, סגורים, עניינים, ואמרנו שא' גדולה מא' 0, בואו שנייה נרשום את זה, אז אנחנו מסמנים את העוצמה של n ב-א' 0, מתקיים שגם ה-Z וכן הלאה, טוב, בואו לרשום את זה, ואנחנו מסמנים את העוצמה של R באלף, מה זה לא עושה לי R? להתחלה, עכשיו זה עושה לי R יפה, אנחנו מסמנים את זה באלף, כאן אני אזכיר, כי זה היה כן רק אתמול ולא גם הפעם הקודמת, קבוצות שהעוצמה שלהן היא אלף, אז מה יש לזה בעברית? גם עוצמתן, עוצמותיהם, כי זה ברבים, של כל הקטעים הסגורים, הפתוחים והחצי פתוחים, חצי סגורים וזה, הן א', או היא א', אם זה ביחיד, בואו נשמע את זה בעברית סבבה קם, עוצמתם היא א', וגם R כפול R, כאילו R בריבוע, אמרנו גם כללי RN, זה שראיתם בליניארית. מה המשפט שלנו? אחד מהמשפטים של קנטור, אמרנו זה משפט ששבר את גבו, זה שא' 0 זה קטן ממש מא'. אנחנו סיימנו את השיעור אתמול בשאלה של האם יש עוצמות נוספות. חוץ מא' 0 ו-א', ואנחנו כבר נענה עליהם באמצעות משפט שגם הוא נקרא על שמו של קנטור, אבל לפני שנעשה את זה, יש שאלות על מה שאמרנו פה בתזכורת? אז... שאלה לגבי האי שוויון החזק. כן. אם זה כאילו מצב הפוך של B גדול מ... B קטן מ-A. זה כאילו בעצם אומר שיש פונקציית על, אבל אין פונקציה חד, לא קיימת חד-חד ערכית? מאיפה לאיפה? הרי תמיד אני יכול... מ-A ל-B.
B ו-A פה. אם B קטן מ-A, אז באמת לא קיימת פונקציה על מ-B ל-A. זה אומר, אחרי כל המעברים שגם ראינו אתמול, וחלק מהגדרות שגם הזכרנו עכשיו, שאם א' קטנה מ-B', אז יש עוצמה, יש פונקציה חד-חד-ערכית מ-א' ל-B'. שוב, אפשר לקרוא לקבוצות A, B, C, D, לא, לא כזה משנה אותיות שמתארות אותן. שאלות נוספות? אתה אחר כך שולח לנו את זה, נכון? את הקובץ הזה. אני שם במודל ושולח, כן, כמו שאני עושה כן. בהרצאה המשיק, כמו שעשינו בהרצאה הראשונה שלנו, שהייתה עוד לפני, לפני החזרה לקמפוס. זה לוקח הרבה זמן, כן, עד שהקלטה מוכנה וזה, בניגוד, מוזר קצת, אבל בניגוד להקלטות של השיעורים מהכיתה, שמוכנות תוך, באמת, דקות, רבע שעה, 20 דקות, ההקלטות של אלה של הזום שעובדים דרך הליקס לוקחות יותר זמן, לא שנה, אבל לוקח כמה שעות כאילו. זה ייקח קצת זמן שזה יהיה מוכח, ורגילים להרצאות מוכנות מיד. השאלות נוספות, חברים, לפני שנתחיל בחומר חדש. אוקיי, אז... מה, רק לגבי A גדול מ-B? מה עוד פעם? לגבי A גדול מ-B? מה עם A גדול מ-B? אם יש פונקציית על או חד חד ערכית, כאילו מה זה אומר? לא, לא, שוב, A ו-B הרי אלה סתם אותיות. אם אתה רוצה לדבר על A גדול מ-B, פשוט תחליף פה את האות A ב-B ואת האות B ב-A, וככה תעשה גם לאורך כל המשפט. כן, הרי זה סתם שמות של דברים. אני יודע לתאר אי שוויון, אני לא צריך לתאר אי שוויון מצד אחר, זה אותו אי שוויון. א' קטן מ-B. עוד שאלות, חברים? טוב, אז עוד משפט אמרנו, גם הוא נקרא על שמו של קנטור, כמו כל הדברים בנושא הזה. המשפט אומר את הדבר הבא, לכל קבוצה A מתקיים שהעוצמה של A קטנה שווה מהעוצמה P של A. קטנה ממש, סליחה. המסקנה היא שיש אינסוף עוצמות. כל קבוצה תיקחו, תעשו עליה P, ותקבלו משהו גדול יותר. בפרט, אם לא יודע מה, בא לכם לקחת את עוצמה של N, שאמרנו שזה א' 0, אז זה יהיה קטן לפי המשפט שלנו מ-P של N. נעתיק את זה ורק נשנה את זה קצת. אני אמרתי לכם יתרון שאין לנו בכיתה, שאני יכול להעתיק דברים שכבר רשמתי. אז עשה לי פי יפה, לא רוצה פי יפה, רוצה פי כרגיל. ואם אני שם פי, זה מגדיל את העוצמה, מגדיל ממש. זה יהיה קטן יותר מפי של פי של N. שתהיה קטנה יותר מפי של פי של פי של N. וכן הלאה וכן הלאה. יש לנו פה בעצם אינסוף עוצמות, ואפשר לעשות את זה כמובן גם ל-R. פי של R, פי של פי של R. יש לה גם לקבוצה סופית. כן, קבוצה עם 10 איברים, נעשה לה פי. זה יהיה 2 בחזקת 10, זה משפט שראינו בקורס הקודם, כמה איברים יש בקבוצת החזקה, 2 בחזקת מספר האיברים בקבוצה, אבל עכשיו אנחנו משתמשים בזה גם למקרה האינסופי, אם אנחנו עושים P, אנחנו מקבלים עוצמה שהיא ממש גדולה יותר, במילים אחרות, לפי ההגדרות שגם הזכרנו עכשיו, לכל קבוצה A, לא קיימת פונקציה על מ-A ל-P של A. אפשר להראות שכל פונקציה מ-A ל-P של A היא לא על. בחוברת יש הוכחה, אני לא אכנס להוכחה, אמרתי, אני רוצה לשים את הדגש היום על סגנון התרגילים של עוצמות שמופיעים במבחן, בחלק הפתוח, אבל המשפט הזה שוב עונה על השאלה ששאלנו, סליחה, אתמול בסוף השיעור, האם יש עוד עוצמות אינסופיות חוץ מא', אפס וא', התשובה היא כן, ויש הרבה כאלה. תעשו פי, קבלו משהו גדול יותר. אנחנו שאלנו עוד אבל שתי שאלות. שאלה אחת אמרנו נעשה הרצאה ביום רביעי כבר, איך הם מחברים עוצמות, איך מכפילים עוצמות, כלומר איך מגדירים פעולות חשבון על עוצמות. והשאלה השנייה ששאלנו זה טוב, יש הרבה עוצמות, אבל איך עוצמות מתנהגות? כמו טבעיים, כאילו 1 ואז 2 ואז 3, בין 1 ל-2 אין כלום, או כמו ממשיים, שהם יותר רצף כזה של אינסוף דברים. אז השאלה הראשונה של כמה יש, ענינו, יש אינסוף. משפט קנטור עונה על זה.
שאלה השנייה, אני רוצה שנעיר, כי זו שאלה באמת מתייחסים מתקדמת, נעיר עליה משהו עכשיו, ואז עוד הערה, ואז נוכל כבר לבוא את רגילים ומבחנים. לפני שאני מתקדם בהערות שאני רוצה להעיר, יש שאלות על המשפט ועל בעצם המסקנה שלו? אתה יכול להסביר שוב למה זה אומר שאין פונקציית על ולמה זה לא פונקציית על? שוב, לא. רגע, אולי לא הבנתי את השאלה טוב. לפי ההגדרה של אי שוויון, זה אומר שאין פונקציה על. אוקיי, נכון. אוקיי, סבבה, אז הבנתי משהו. כן. למה זה נכון? שוב, אני לא נכנס להוכחה, יש מי שמעוניין לעיין, יש בחוברת, כשאני למד את זה, אמרתי לכם כבר אתמול, וגם פעם קודמת למתמטיקאים, אז אני מוכיח, כן, מתמטיקה, צריכים לדעת להוכיח את המשפטים הכבדים כמו שצריך, אצלנו זה פחות דחוף, צריך לדעת להשתמש בהם, וזה, כמו שאני אמרתי לכם, רוצה להדגים עם כמה תרגילים מבחנים. ההערה שאני רוצה בעצם להעיר היא משפט האמת די כבד, שנקרא השארת הרצף. אפשר לשאול את השאלה הבאה. האם יש עוצמה אינסופית בין א' 0 ל-א'? באופן כללי, אפשר לשאול האם יש עוצמה אינסופית בין A ל-P של A, שכמובן A היא אינסופית. אם A היא סופית, אז כנראה שאין עוצמה אינסופית ביניהם. בין A ל-P של A. בסדר, אז P של A גדולה יותר. מ-A, וא' גדולה יותר מא' 0, אבל האם א' היא הבאה בתור אחרי א' 0, האם פי של A היא הבאה בתור אחרי A, כמו ש-4 בא אחרי 3 בטבעיים, או שאין פה תורות, ויש מישהו בפנים, בין לבין. אז השארת הרצף, תכף אני אגיד מה זה נקרא השארה, אומרת שלא. בסדר, השארת הרצף, אומרת שלא, אין עוצמה אינסופית בין A ל-P של A, כבר מתנהגות כמו מספרים טבעיים, אחרי A בא P של A, ואחרי P של A בא P של P של A, וכן הלאה וכן הלאה, כמו שאחרי 1 בא 2, ואחרי 2 בא 3, וכו' וכו'. והמשפט הזה נקרא השארת הרצף, מכיוון שהוא נוגע בעצבים החשופים, של המתמטיקה, יצאנו לגעת ככה בעצב חשוף, אם אתם זוכרים בקורס הקודם, בדידה אחד, לא יודע אם הייתם איתי או לא הייתם איתי, אבל כן נוגעים שם כשמדברים על קבוצות, יחסית בהתחלה, על הפרדוקס של ראסל, של להגיד מה זה קבוצה, הרבה איברים עם סוגריים מסולסלים, זו הגדרה לא מספיק טובה, היא יכולה להביא אותם לסתירות, אז גם פה אם רוצים לחפור זה מגיע באמת לעצבים החשופים של המתמטיקה, המשפט הזה הוא השערה כי אפשר להניח שהוא נכון, ואז המתמטיקה יוצאת בסדר, וגם אפשר להניח שהוא לא נכון, ואז המתמטיקה עדיין בסדר, כלומר, עם האקסיומות הבסיסיות של המתמטיקה, אי אפשר להוכיח או לא להוכיח את השארת הרצף, היא בעצם בלתי תלויה באקסיומות הבסיסיות של המתמטיקה, אנחנו לא כוח יודעים מה האקסיומות האלה, וזה מאוד לא חשוב לנו, אבל אם אנחנו כבר מגיעים על סף התהום, אז כן אנחנו מספקים איזושהי הצצה קצרה. הערה, שוב, זה משהו מאוד מאוד בשרי, מאוד מאוד מסיבי, מאוד מאוד כבד ועמוס, כמו כל הדברים שאנחנו ככה מדלגים אליהם בכלילות בנושא של עוצמות, אבל זה משהו שהוא ששאלנו אותו בסוף השיעור הקודם, גם מוזכר בחוברת שלנו, ולכן אני חושב שכדאי להעיר אותו. אני רוצה להעיר עוד דבר אחד בהקשר הזה, ואז נתקדם לשאול מבחנים. יש שאלות על ההערה הזו? זה אומר גם שא' היא לא עצמה אינסופית הכי גדולה? כן, זה נובע עוד מהמשפט של קנטור, כי אתה יכול לעשות פי של R. ולקבל משהו יותר גדול מאלף, יותר גדול מהעוצמה של אר. ומה בדיוק זה שווה? יש לזה סימון? יש לזה סימון? הסימון, הגודל של קבוצת חזקה זה 2 בחזקת, נכון? אם ב-A יש 3 איברים, P של A יש 2 בחזקת 3. אז אם רוצים סימון, אפשר לסמן 2 בחזקת א', ואז כאילו 2 בחזקת 2 בחזקת א', אבל זה גם סימון שנהיה מסורבל די מהר. אני כבר לסמן P של P של P. אין לזה סימון בפני עצמו. ל-N יש סימון, ל-R יש סימון,
כמו שאמרתי לכם, או שזה מה שאני לא זוכר, כן, מי שעוסק בעוצמות כחוקר מתמטי במקצוע הזה, אז יש לו גם ב' וד' וג', עובדה שאליקס יודע מה זה ב', אחרת, אם זה לא קשור למתמטיקה, אולי צריך את זה. יש ב' ויש גם ג' ויש גם ד', שהוא אומר את זה ככה, ד'. יש כאילו מגוון סימונים למי שבאמת יושב עמוק בתוך העוצמות, אני זוכר במעורפל מה זה ב', אין לי מושג מה זה ג' וד', עשיתי תואר ראשון, שני, ועכשיו עושה שלישי מתמטיקה, תואר גם מתמטיקה עיונית, בלי מחשבים בכלל כאילו, כל מתמטיקה פרופר, דף ועת, לא נתקלתי לא בג' ולא בד' וגם ב', אני לא זוכר באמת מה זה. מי שעוסק בתחום, אז מכיר את הסימונים האלה, אבל אין לנו סימונים מיוחדים לפי של R או לפי של פי של R או משהו כזה. שתיים בחזקת, וזה גם נראה כשנדבר על פעולות החשבון של עוצמות ביום רביעי. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אז אני רק רוצה טענה אחרונה, כך כדי לסגור את הפינה הזאת. לכאורה יש לנו עכשיו שני מסלולים. מה אני מתכוון? יש א' אפס, ואז אתם עושים לפי, מקבלים איזו עוצמה, ועושים לפי, מקבלים עוד עוצמה, וככה גדלים עוד ועוד. ויש את א', שאומנם גדולה יותר מא' אפס, ואתם עושים לפי, מקבלים פי שלה, ועוד פי של פי, ופי של פי של פי, וכן הלאה. האם א' נמצאת איפשהו בתוך הרצף הזה? האם נגיד א' שווה לפי של n, או לפי של פי של n? או שזה שם שני רצפים כאלה נפרדים, של שני רצפים של עוצמות אינסופיות, א' אפס וכל הפי של פי של פי שלה, וא' וכל הפי של פי של פי שלה, והם לא מקבילים. אז הטענה אומרת שהרצפים האלה מאוד דומים, הטענה אומרת, והיא גם מופיעה בחוברת, שהעוצמה של פי של n שווה לאלף. בחוברת עושים את זה מקנטור שרדר ברנשטיין, שכבר נזכיר אותו כפרומו לתרגילים ומבחנים. מראים שיש פונקציה חד חד ערכית מקבוצה כזאת ל-R, ולהפך, מראים שיש פונקציה חד חד ערכית מ-R ל-P של N. שוב, כל הטענות הכבדות האלה, כל טענה כזאת, אנחנו מקווה שאנחנו מבינים את זה, כן? הדילוגים פה הלכות הם לא לחינם. כל טענה כזאת זה לפחות חצי שעה הוכחה. זה לבנות, כאילו, לבנות את הפונקציות, להראות שהן חד-חד ערכיות, ואז כמובן יש שאלות, כי זה באמת דברים קשים. הדילוגים פה הם מוכיחים. אמרתי לכם, אמרנו, באמת בסמסטר 30 הרצאות, זה המספר שנקבתי בו אתמול, היינו מוכיחים. נראה לי, היינו מספיקים הכל, בעוצמות, זה היה לוקח 20 הרצאות, ושאר הקורס היה לוקח 10 הרצאות, כמו שהוא עכשיו באמת. אבל אנחנו פה באמת נוגעים על קצה המזלג, וזו עוד טענה שכדאי להכיר, זה שוב, העוצמה של R זה א'. ולכן בעצם כשאנחנו עושים ל-א' אפס, ל-n, ל-z, ל-q, לא משנה, קבוצה שהיא א' אפס, פעם אחת p, פעם אחת קבוצת חזקה, אנחנו מגיעים ל-א', ואז בעצם אין לנו שני רצפים נפרדים, כמו שקראנו לזה, של א' אפס וכל ה-p של p שלה, ו-א' וכל ה-p של p שלה, אלא עושים א' אפס, עושים p פעם אחת ל-א' אפס, מה שבאתי לומר, ומקבלים א', ומשם שני הרצפים האלה בעצם מתלכדים. אז העוצמה של P של N שווה גם לאלף. זו טענה שכמובן הכל אמרנו אפשר להוכיח, ואנחנו מונעים, מושכים ידינו מההוכחות. יש שאלות על הטענה האחרונה, חברים? אוקיי. אז עכשיו אני רוצה להזכיר את משפט קנטור שרדר ברנשטיין, ואז להדגים כמה שעות ממבחנים. אני אבל כבר אעשה, לא, שנייה, בוא נשאר למשפט, ואז אני אעשה ספוילר למה אני רוצה לעשות. אז קשב, העובדה שעוצמה A שווה עוצמה B, אפשר להחליף אותה, אפשר לשים פה אם ורק אם, באי שוויון משני הצדדים. A קטן שווה B, ורם B קטן שווה A. ושוב, אם אני רושם את זה על מספרים, זה אחד הדברים הכי מפגרים שרשמנו. ברור שאם זה קטן מזה, זה קטן מזה, זה שווים. אבל עוצמות, כמו שערכנו אתמול לספר, זה מאוד לא טריוויאלי המשפט הזה. וזה טוב לנו, מסקנה פרקטית, שהוא נמצא, כי במקום למצוא פונקציה אחת שהיא חכה ועל, אפשר למצוא שתיים שהן חד-חד ערכיות, וגם הערנו שאפשר להחליף אותן תחת הסימונים והכיוונים המתאימים, גם בפונקציות על.
אז תכלס, מה זה עוזר לנו? במקום למצוא פונקציה חכה ועל, מספיק למצוא שתי פונקציות חכה. ושוב, אפשר לתת גם על, כמו שדיברנו בהרצאה. עכשיו, מה אני רוצה שנעשה כשנסתכל על התרגילים? אני לא רוצה שנפתור אותם עד הסוף, כלומר נמצא פונקציות ונראה שהן חד-חד ערכיות. אני רוצה שנסביר מה, כאילו, את השאלה הבעייתית באמת של איך למצוא את הפונקציות. אמרנו את זה גם אתמול, אמרנו את זה גם בשבוע שעבר, כשכבר רשומה לי פונקציה, אז זה לא קל להוכיח שהיא חד-חד ערכית ועל, אבל אני הולך לאט ובזהירות לפי ההגדרות ומצליח. הקושי האמיתי, לפחות לדעתי, בנושא של עוצמות, הוא למצוא בכלל את הפונקציה. בהינתן שתי קבוצות שאומרים לי תוכיח שהן שוות עוצמה, איך אני בכלל מוצא את הפונקציה? השאלה עכשיו תהיה יותר קלה, כי אנחנו במקום למצוא אחת שהיא גם זה וגם זה, שזה הרבה פעמים קשה מאוד, כמו שכבר אמרנו אתמול, אנחנו נמצא שתיים, אחת לפה, מפה לפה, והשנייה מפה לשם, שהן חד-חד ערכיות, וזה יהיה לנו יותר קל, אבל עדיין, רק יותר קל, לא קל, כמו שגם הדגשנו אתמול, באופן אובייקטיבי, ולכן מה שאני רוצה שנעשה בתרגילים, זה לא נפתור אותם עד הסוף. אלא נסתכל וניתן איזשהם טיפים, איזשהם אינדיקציות, איזשהם כללי אצבע לאיך אני בונה פונקציות טובות. ויש כמה סוגים של תרגילים במבחן, גם קבוצות ב-R2, הנה מלבן כזה, הנה עיגול כזה, למה יש להם אותה עוצמה, וגם קבוצות ב-R, לא יודע, הקטע 0 עד 2, הקטע 0 עד 3, למה יש להם אותה עוצמה. עכשיו שוב, אי אפשר להשתמש במשפטים, צריך כאילו לבנות, זה רשום מפורש בתרגיל, לבנות פונקציות, או אחת שהיא חד-חד ערכית ועל, פחות מומלץ, או שתיים שהן חד-חד ערכיות, ואני רוצה שוב, יש לנו עכשיו חצי שעה או שלושת רבעי שעה, נחליט כשנסיים חצי שעה, לעבור על כמה דוגמאות ממבחנים, עם פה שתי קבוצות מ-R2, פה שתי קבוצות מ-R, פה קבוצה מ-R2, פה קבוצה מ-R גם, אפשר להתאים ביניהם, כי הכל אמרנו זה באמת א', ונראה איך אפשר, ננסה לנסח לעצמנו שוב, זה לא משפטים מוחלטים, אתם עושים ככה, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה. זה לא יהיה קל, זה לא יהיה אף פעם אלגוריתם סדאפ מסודר. אבל כן ננסה לתת שם כללי אצבע שיקלו את מעלינו, את המסע באמת הכבד והקשה הזה של למצוא פונקציה. ששוב, פעם אחרונה אני אומר את זה, ואז כבר אני מסתכל על הדוגמאות, זה החלק הקשה. יש לי שתי קבוצות, עזוב אחרי שרשמת לי מה הפונקציה להוכיח חד חד ערכית, אני אצליח. לוקח שני איברים שונים, מראה שתמונות שונות, או תמונות שוות אז איברים שווים, עשינו מלא דוגמאות כאלה כבר בהרצאות האחרונות. אבל לדעת מהי הפונקציה, זה הסיפור. אני רוצה לנסות שוב, לתת לכם כמה כללי אצבע כאלה, איזשהו תמלול של מחשבות, איך אפשר, ניסיון של מישהו שמצא הרבה פונקציות כאלה בחיים שלו, כי זה העבודה שלו, לנסות למצוא פונקציות כאלה בין קבוצות. אז נשמע את זה ככה, תרגילים ממבחנים על קשב. אז אני נרשום פה כמה תרגילים ישר, ואז נראה בדיוק מה רוצים. אז נרשום כמה, ונעבור עליהם אחד-אחד. אז דבר ראשון, פתחתי פה בדפדפן איזה ארבעה מבחנים, יש פה, רגע מה זה, אז בכלל החוברת, גם פה יש תרגיל האמת שקלאסי למבחן, להתאים בין שני מעגלים, אבל בואו נזכח ממש ממבחנים עצמם ולא רק מה שדומה למבחנים, יש פה למשל מועד א' של אביב, סמסטר אביב, סמסטר ב' אביב, כי לא הכל פה כזה כיפי, מאיפה השאלה? הנה. אז הוכיחו, אני שומע את השנייה, שזה סמסטר ב' תשע"ט, מועד א', זה היה בשאלות הפתוחות, שוב, אני לא יודע מה יהיה המבחן אצלנו, מבנה המבחן, כמה פתוח, כמה אמריקאי, אז אני לא רוצה סתם להגיד, אבל אני די בונה על זה שזה יהיה בפתוח, כמו שכבר אמרתי לכם, כנראה גם הבנתם, אז הוכיחו ש הקבוצה A שקולה לקבוצה B, שוב, שקולה זה שוויון של עוצמות, כמו שסימנו בהרצאה הקודמת, אבל אני נראה לי אסמן A שווה B, זה סימון בדרך כלל שאני אוהב, כאשר A זו הקבוצה הבאה, כל ה-XY ששייכים ל-4 בריבוע, כך ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה 4, זה מה נקרא מעגל עם רדיוס 2, ו-B שלנו זה כל האיברים ששייכים ל-4 ריבוע, בואו נעתיק את זה אז, אבל משנה את התנאים. זה 9, אז עשינו את זה
תרגול. מה זה? זה היה בתרגול? זה קטן. זה תשע? לא, תשע זה מהחוברת, זה משהו אחר. זה X נמצא בין 1 ל-3. ו-Y נמצא פה וגם, שם וגם של פתקיים. וגם Y גדול ממינוס 5. זה היה? לא. אם זה היה, אז תגידו, כן? אם זה משהו שעכשיו נציג זה היה. זה ממועד א', מה יש במועד ב' של אותה השנה? אז סמסטר ב', תשעים ת', מועד ב', הוכיחו ש-A שקולה ל-B, או אפילו לא רשום ככה. לא, נוסח יותר זה, חמוד. הוכיחו ש, הפעם זה קבוצות של מספרים, לא של זוגות, אלא של מספרים בודדים. N ייחוד הקטע 1 עד 2, מבחינת העוצמה, כן? שקולה לקטע הסגור מ-0 עד 2. שאלה שלישית, זה ממועד א' של קיץ 2018, זה מסמסטר קיץ, כי הוא בקיץ. אז נשמע את זה, סמסטר קיץ. פעם קוראו לו סמסטר ג', זה כבר לא ככה. תשע"ח, זה מועד א' אמרתי. הוכיחו שהקבוצה A עוצמתה שווה ל-0 עד 2, כאשר A שלנו זו הקבוצה הבאה, כל ה... אז רשום? כל הזוגות ב-R2. מה התקתי לנאום זה? התקתי גם את הסוגריים. כל הזוגות ב-R2, ככה ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 1, פסיק. x גדול מ-0, לא, y גדול מ-0. ושאלה רביעית, מאותו סמסטר אבל מועד ב', וכמובן, תוכלו למצוא שאלות כאלה במועדים נוספים. שמתי לב שאין לנו עמוד אלה את המועדים של 2020, אני צריך לדאוג לשים אותם לקראת המבחן. הוכיחו ש... מועד ב' מאותה שנה, a, שהיא שווה XY שייכים ל-R2 כך שמה X בין 1 ל-2 ו-Y גדול שווה 0 עכשיו אני אשום את זה כמו שצריך כמו שרשמנו קודם A שקולה ל-B כאשר העוצמה A זה הקבוצה הזאת, ומה זה הקבוצה B, מי שהיא דומה לה? זה בהיברו? B זה הקבוצה, כל ה-XY שייכים ל-A, ככה ש-X קטן שווה 0, ו-Y נמצא בין מינוס 1 לבין 2. זאת אומרת, יש פה במועד א' של תשע"ט, במועד ב' של הקיץ תשע"ח, איזושהי התאמה בין שתי קבוצות במישור. במועד הזה הייתה התאמה בין שתי קבוצות של מספרים, לא של זוגות, מספרים בודדים. ופה יש התאמה מעניינת אולי טיפה יותר בין קטע לבין קבוצה ב-R2. דווקא השאלה שלוש היא הכי קלה, כשנגיע של אחד אחת אז נראה את זה, אבל היא כאילו מתאימה בין קבוצה מ-R לקבוצה מ-R2. אז אלה השאלות. אז שוב, אני ארשום את הפונקציות, אני גם אומר איך אני חושב, איזה שם כללי אצבע, כמו שאמרתי, שמנחים אותי בהגדרת הפונקציות, ואז אני גם אומר מה צריך להוכיח עליהם, כמובן אחד אחרי גיד וזה, אבל בפועל לא נוכיח. כלומר, אני רוצה להתמקד בזמן שיש לנו בבניית הפונקציות. להוכיח אחד אחד ערכיות, היה לנו מספיק דוגמאות, אפילו בהרצאה, בטח שגם בתרגול, ולכן אנחנו נדלג על זה כדי להספיק את החלק שלדעתי חשוב יותר, איך אני בונה את הפונקציה. אז הרעיון הוא כזה, בסדר? אנחנו, בוא נגיד ככה, אנחנו, שוב, לא חייבים, אבל כדאי מלכתחילה לחפש שתי פונקציות חד-חד ערכיות, שוב, אפשר גם להחליף לאל, כמו שאמרנו, אבל חד-חד ערכי זה נראה לי הכי פשוט,
ולא אחת שהיא חכה ועל, אבל אם מצאתם אחת שהיא חד חד ערכית ומדגדג לכם שהיא גם על, תבדקו, וואלה אם היא על, הצלחתם, מצאתם אחת שהיא חד חד ערכית ועל. זה למשל מה שקרה, אם נגיע לזה אז נראה, בשאלה הזאת של שלוש, ואי שם באותו מבחן. אמרתי לכם גם אתמול שהרבה סטודנטים גם לא בשאלה הזאת, בשאלות אחרות, מצאו פונקציה חד חד ערכית שהיא גם על, ולא טרחו לבדוק שהיא על, ישר עברו לחד חד ערכית, זה בסדר גמור, הפתרון עצמו 100% ניקוד, וגם ה-state of mind של אני לא מסתבך עם על, אלא ישר מחפש אחרת חד חד ערכית, הוא לדעתי נכון. אז כדאי מלכתחילה קודם כל שתי פונקציות חד חד ערכיות. עכשיו, כמה כללי אצבע. לא כללים מדויקים או משהו כזה. אנחנו יכולים להזיז מספרים. כן, אנחנו יכולים, זה א', אנחנו יכולים להזיז מספרים עם פונקציה מהצורה x, אני ארשום את זה ככה, x הולך ל x ועוד a, בסדר? למשל, הקבוצה הזו הקבוצה הזו היא מעגל, נכון? היא מעגל עם רדיוס 2 ומרכז בראשית. אם ניקח את הקבוצה הזו ונפעיל עליה את הפעולה הזאת של x זז ל-x ועוד a, אם נפעיל על כל עברי הקבוצה את הפונקציה שלוקחת, לא יודע מה, לנקודה xy לנקודה x ועוד 5 פסיק y. אז הזזנו את כל ערכי ה-x של הקבוצה ב-5. כלומר עכשיו הקבוצה, התמונה של הקבוצה A תהיה בעצם מעגל עם רדיוס 2 ומרכז לא ב-0,0 אלא ב-5,0. ואם אני אעשה פה, בשביל דוגמה, y פחות 2, אז הזזנו את כל ערכי ה-x של הקבוצה ב-5 ימינה, זה פלוס 5, ואת כל ערכי ה-y של עברי הקבוצה ב-2 למטה, זה מינוס 2. אם היה לי עבר בקבוצה, לא יודע מה, 1-1, אז הוא זז ל-6 מינוס 1. וכן הלאה. פונקציה כזאת של הזזה היא חד חד ערכית, כן, פשוט x הולך ל-x ועוד 5, y הולך ל-y ופחות 2. שוב, אני לא מוכיח חד חד ערכיות, זה כל תרגיל צריך להוכיח לגופו. פה אנחנו רוצים להדגים את האינטואיציה בבנייה של הפונקציות, וכמובן שאפשר לתאר את זה גיאומטרית, צייר מעגל, להזיז אותו בהתאם למה שאנחנו יודעים לעשות. איך עוזרת לנו פונקציה כזו של הזזה? אם יש לי פה למשל איזשהן שתי קבוצות כאלה במישור, אני יכול להזיז אחת מהן לתוך השנייה. יכול להיות שאחת היא גדולה מדי ולא נכנסת, אז תכף נראה איך אנחנו יכולים לקבץ קבוצות, אבל ביחד עם ההזזה אנחנו יכולים לקבל תיאור גיאומטרי של קח קבוצה, תקטין, תזיז אותה, קח קבוצה, תקטין, תזיז אותה, ואנחנו בעצם רוצים להזיז ולהקטין פונקציה, קבוצה לתוך הקבוצה השנייה. אני ארשום גם את המושג הזה של קיבוץ, ואז אני אתן לכם דוגמה ותראו על מה אני מדבר. אז אנחנו יכולים, במרכאות, לחבץ קבוצות, או למתוח, אבל לא צריך למתוח, על ידי כפל בסקלר מתאים. כלומר, לבצע בעצם את הפעולה ש-X, או גם Y אם רוצים, הולך לאיזשהו x חלקי a או x כפול a, לא משנה איך רושמים את זה. כן, למשל, הפעולה או הפונקציה fxy שתשלח כל x ו-y ל-x חלקי 2 ו-y חלקי 2 תכווץ את המעגל הזה פי 2. אם את הנקודה הייתה 1-1, עכשיו היא חצי-חצי. מכווצת אותו סביב המרכז שלו. פונקציה הזאת
תכווץ, תכווץ, עכשיו אומרים את זה, את המעגל A פי 2. יותר נכון עיגול, כן? עיגול זה כולל את הבפנים, ומעגל זה כאילו בלי הבפנים, אז זה כולל בפנים, זה קטן שווה, זה לא שווה, זה עיגול. אז בואו נדייק, למרות שזה לא היה קריטי לפני שרשמנו, וגם לא עכשיו. תכווץ את ה-E. תעשו את הסביבת נוסחה. ואז הוא יפה. תכווץ את העיגול, פי 2. תהפוך אותו לעיגול קטן יותר. כמובן שעכשיו יכולים להרכיב פונקציות של הזזה וקיבוץ. כן, עכשיו נוכל להרכיב פונקציות ולהזיז ולחווץ אותן, להרכיב את הקבוצות בבת אחת. כן, למשל, פונקציה f שלוקחת את xy x ועוד 5 חלקי 2 ו-y פחות 2 חלקי 2. היא גם מזיזה אותם ואז גם מקווצת אותם. זה בהחלט משהו שאפשר לעשות. איך זה עוזר לי? אם אני מסתכל למשל על השאלה הראשונה, איך זה עוזר לי שיש את הפונקציות האלה של העזה והקיבוץ? פונקציות כאלו הן חד-חד ערכיות. המטרה היא, אני ארשום את זה ואז אני אלך לצייר את זה, שנראה מה קורה גיאומטרית. המטרה היא, כשאנו רוצים, טוב, ככה, כשאנו רוצים להראות שהעוצמה של A דומה לעוצמה של B, המטרה היא להגדיר פונקציות שיכניסו את הקבוצות אחת לתוך השנייה, ויעשו את זה על ידי הזזה וחיווץ. לא ברור מה המלל הזה אומר, אבל עכשיו שוב, אנחנו נצייר את זה גיאומטרית, ואז נתחיל לתפוס מה אני מתכוון פה. נגיד אני אצייר את שתי הקבוצות האלה, בסדר? A ו-B. יש לי מעגל עם רדיוס 2, ויש לי X נמצא בין 1 ל-3, ו-Y נמצא מעל מינוס 5. בואו נצייר את זה שנראה מה קורה פה גיאומטרית. ואז גם המושגים של הזזה וחיווץ יתפסו יותר היגיון. הצירים שלי, בואו נצייר אותם עם קווים ישרים, נגיד ככה, ונגיד ככה, בסדר? אל תחפשו בדיוק פרופורציות בציור, אבל כן שדברים יהיו דומים. נגיד שהקבוצה הזאת זה A, אמרנו מעגל עם רדיוס 2 ומרכז בראשית, מסתיר, אז אולי נשים אותו לא מלא אלא ככה, אבל תזכרו שוב שהקבוצה זה כל מה שבפנים גם, לא רק הפס האדום, לא רק המעגל אלא גם העיגול. זה הקבוצה הראשונה, בואו נגיד נגדיל אותו טיפה, ככה נראה המעגל שלי. והקבוצה השנייה, ה-B שלנו, X נמצא בין 1 ל-3, Y בין, Y נמצא מעל מינוס 5, זה מה שרשמנו ב-X, תכף גם נחזור לשם. אז הקבוצה השנייה אני אסמן בכחול, בוא נניח שהיא נראית משהו כזה. יש לנו פה את, נגיד זה X שווה 1, וזה נגיד X שווה 3, ונגיד פה זה הקו גובה של Y שווה מינוס 5, אוקיי? זה 1, זה 3, וזה מינוס 5. הקבוצה היא החל ממינוס 5 ומעלה, x בין 1 ל-3, y נמצא בין, סליחה, לא נמצא בין, אלא נמצא מעל מינוס 5. כן, זרמו איתי פחות או יותר, ככה ממשיכה עד אינסוף, הקבוצה B. פעם נזיז אותה, שתפגע ככה בערכים, סבבה. שוב, אני ארשום את זה אולי גם בציור שיהיה לנו, B, אני רושם בקצרה, בסדר? זה x נמצא בין 1 ל-3 ו-y נמצא מעל מינוס 5, a זה המעגל, a זה המעגל, x בריבוע ועוד y בריבוע קטן שווה 4. עכשיו, אני רוצה פונקציות שמה יעשו? נגיד פונקציה מ-a ל-b. אני רוצה פונקציה
מ-A ל-B, שתיקח את המעגל, נגיד, זה מ-A ל-B, ותכניס אותו לתוך הקבוצה בכחול. לא צריך על, הוא לא צריך לעשות את הקבוצה בכחול. הוא צריך להיכנס לתוכו. והיא צריכה לעשות את זה באופן חד-חד-ערכי, אמרנו שההזזה והכיווץ שלנו עושות את זה באופן חד-חד-ערכי. כלומר, מה אני אעשה למעגל? איזושהי פונקציה שתעשה אותו פצפוני, וגם תזיז אותו לבפנים. פונקציה שתכווץ אותו מספיק, ותכניס אותו לתוך הקבוצה. למשל, אפשר לחשוב על פונקציה שא' תכווץ אותו מאוד, אז נניח, שנייה טיפה אזיז את זה, למעלה, שיהיה לי מקום לזה, לא, רוצה להזיז את זה, ככה. פונקציה ששוב, תכווץ את המעגל ותזיז אותו. לפני שנרשום איזה נוסחה של הפונקציה מתאימה, אני לא אומר הפונקציה, כי יש אינסוף כאלה, דרך אגב זה מה שהופך את התרגילים האלה לקשים לבדיקה, כי יש כאילו אינסוף דרכים לפתור, ואנחנו צריכים לבדוק כל שאלה לגופה, זה לא של פתרון אחד, יאללה משל, נתקדמים לשאלה הבאה, שאלות שדורשות בדיקה, אבל שוב, אני אוהב אותן, אני רוצה עכשיו להסביר לכם איך אפשר לגשת אליהם באיזשהו מובן. אז שוב, הפונקציה שאני רוצה להגדיר זה פונקציה שתיקח את המעגל, תכווץ אותו מספיק, ותזיז אותו לתוך הקבוצה B. לפני שנרשום מפורשות פונקציה שעושה את זה, ושוב, יש הרבה כאלה, יש שאלות על מה שציירנו פה? יש שאלות על מה אני רוצה לתאר גיאומטרית, על ההזזה, על הקיבוץ? אני רוצה שוב להכניס קבוצה אחת לתוך השנייה. לא צריך שתכסה אותה, לא צריך על, רק אחד אחד ערכי. אז אני יכול למשל להגדיר פונקציה שמכווצת את המעגל ממש ומזיזה אותו לתוך הקבוצה, בוא נגיד באופן הבא. אפשר את xy, רגע, זה לא, למה זה לא רושם לי? עכשיו זה רשום לי. אפשר את xy לשלוח נגיד ל. בוא נחלק אותם ב-10, לא יודע, זה ממש נשמע מכווץ, נכון? אז x חלקי 10, אפשר גם לכווץ פחות, כן? המעגל כרגע גדול מדי, אבל מספיק נכווץ אותו, הוא יהיה קטן ונוכל להזיז אותו לתוך הקבוצה, אז אפשר נגיד x חלקי 10 ו-y חלקי 10, זה ממש יכווץ אותו, יעשה אותו קטן פי 10 ממה שהוא עכשיו, וכדי להזיז אותו לתוך הקבוצה הזאת, המעגל כרגע המרכז שלו ב-0, ואני רוצה שהוא יזוז לתוך הקבוצה בין 1 ל-3, אז נראה לי שאפשר להוסיף לו 2. כן, שנייה לשאול את זה כמו שצריך, שלי מקום, אנחנו נכווץ את x ו-y ב-10, ונוסיף להם 2. זה סתם השערה שה-x חלקי 10 יספיק, כאילו, אם זה לא יספיק, כאילו, כמו שאמרתי, אני רוצה להעיר בדיוק מה אני צריך להוכיח, כי סתם לשאול את הפונקציה זה לא מספיק, על אחת רכי אני אבטר, אמרתי שלא נוכיח את זה, אבל כן, יש פה משהו להראות, זה שזה באמת עובד. אז אני משער 10, נשמע לי הגיוני. שוב, יש לי גם ניסיון, זה לא חוכמה, אבל המעגל הוא מרדיוס 2. כווץ אותו ב-10, נהיה רדיוס חמישית, נכון? רדיוס חמישית זה מעגל קטנצ'יק. נראה לי מספיק כדי להיכנס בקטע שהאורך שלו הוא 2. אבל אפשר גם מתדים, תמיד נשאר כזה, ליתר ביטחון, בוא נחלק ב-1,000, מיליון. כנראה שחלוקה במיליון, זה ייכנס היטב לתוך הקבוצה. אז אני מחלק ב-10 ומוסיף 2 ונשמע שזה באמת מזיז אותי לתוך הקבוצה שלי, לתוך הקבוצה בין 1 ל-3 ובין מינוס, ו-y שיהיה גדול ממינוס 5. כן, בוא נגיד ש-y אנחנו בסדר במעגל, אם y במעגל הזה חיובי אז גם פה יהיה גדול מינוס 5 זה בסדר, אבל מבחינת התזוזה אז גם הזזנו אותו ב-y ליתר ביטחון. רגע, אז הוספת 2 כדי שיהיה גדול ממינוס 5? הוספתי 2, יש פה שתי הוספות, נכון? יש פה שתי הזזות בפונקציה שרשמתי. ההוספה של ה-2 ב-x, בוא נגיד ככה, לאט לאט. מה עושה החלוקה ב-10? אמרנו, מכווץ אותו. עושה אותו ככה, פצפוני, אני לא יכול לעשות פה אנימציה, כן? זה מוצא, אבל נעשה את זה ככה בשלבים. זה מה שעושה החלק של החלוקה ב-10. מה עושה החלק של הוספה 2? הוספה 2 ב-x, להזיז 2 ב-x, הוספה 2 ב-y, להזיז 2 ב-y. כנראה שאפשר לוותר על הוספת 2 ב-y, נכון? כבר בלי הוספת 2 הוא נמצא פה. ולכן, באמת, אנחנו יכולים תוך כדי העבודה להגיד, וואלה, יש פונקציה פשוטה יותר, אז ניקח אותה בשתי ידיים, נכון? נוותר על ה-2 הזה. אם ההוספה שלו לא קריטית למה שאנחנו רוצים, שהמעגל המקובץ ייכנס לתוך המלבן הכחול. אבל אפשר גם לרשום 2 ליתר ביטחון.
אני לא, אני אגע מינוס 5, לא אגע, בוא נעיף אותו לא קצת למעלה, שבטוח לא אגע. הרי יש לנו אינסוף פונקציות, הבחירה פה היא די רבה, זה גם מה שהופך את זה לקשה, אומרים מה לבחור, יודעים מה לעשות, אז אפשר לבחור פונקציות כאלה ואחרות, אז בדיעבד, באמת, אם אני מסתכל על הציור שלי, וואלה, הוספתי 2 ב-X, זה חשוב, זה מה שמזיז את המעגל מחוץ לקבוצה אל תוך הקבוצה, הוספה של 2 ב-Y, שדחוף אותו לפה, לא קריטית כבר, כי וואלה, גם הוספה של 2 ב-X מספיקה לי, כדי לדחוף את המעגל אל תוך הקבוצה. טוב, נעשה כמובן עוד דוגמאות שבאות לכיוון ההפוך, מה נעשה עם B? B היא קבוצה כאילו, חיית ה-Y אינסופית, נכון? זה לא שם בין איזה נגמר מתישהו. עוד לא רשמנו איך אפשר להתמודד עם משהו כזה אינסופי, להפוך אותו לסופי, שנוכל לדחוף אותו לתוך המעגל, תכף גם נרשום את זה. אבל לפני שנעשה את זה, יש שאלות על הפונקציה שרשמנו ועל מה היא מתארת מבחינה גיאומטרית. למה היא עושה מה שאנחנו רוצים שהיא תעשה? היא מתארת איחוד של שתי הקבוצות? לא, אני קראתי לזה, היא דוחפת קבוצה אחת לתוך השנייה. הרי עכשיו העיגול האדום הוא לא שווה למלבן הכחול, הוא נמצא בתוכו. הפונקציה לקחה את העיגול האדום שהיה גדול, הנה פה, והזיזה אותו ככה קבצה והזיזה פנימה. זה מה שהפונקציה עשתה. אמרנו שגם עכשיו יותר על השתיים, כי גם בלי השתיים זה בסדר. הוא נכנס פנימה גם בלי השתיים בוואי. אוקיי. אני רוצה שנייה לחזור אז לליקס ולרשום את זה. פה אנחנו. אז למשל, בדוגמה הזו, של A ו-B. הקבוצה A, אמרנו, עם העיגול, הקבוצה B, אפשר לקרוא לזה מלבן אינסופי, כי הציר ה-Y זה גדל והולך, אז נגדיר פונקציה F מ-A ל-B, שתכווץ את המעגל, ותשלח אותו לתוך המלבן, אז כבר, ותזיז אותו לתוך המלבן. למשל, שוב, המילה למשל חשובה פה, כי יש לנו מן הסתם אינסוף דרכים לעשות את זה, פונקציה שאת הנקודה xy תשלח ל-x חלקי 10 ועוד 2, פסיק y חלקי 10. עכשיו, כמו שהערתי, צריכים במבחן להסביר למה היא חד-חד ערכית. לפי ההגדרה. את זה אני לא רוצה לעשות פה. מה שגם צריכים לעשות במבחן, וזה פחות ברור שצריך להסביר, לכן אני מדגיש אותו, זה שזה בכלל פונקציה. בסדר, חשוב כשאנו מגדירים פונקציות, חשוב לשים לב שהן אכן מוגדרות היטב. לוקחות איבר מ-A לאיבר מ-B. במילים אחרות, צריך לבדוק ש-f של xy זה באמת שייך ל-b. בכל xy ששייך ל-a. וכמובן גם בכיוון ההפוך, אז להפך, אם אני מגדיר פונקציה מ-b ל-a, אני צריך לבדוק שלכל xy ב-b, f של xy שייכת ל-a. ובזה רוב הסטודנטים נופלים. הם מגדירים פונקציות שפשוט מפספסות את המטרה. לוקחים את המעגל, מקבצים, אבל לא מזיזים אותו, ואז הוא בכלל לא בקבוצה של המלבן הכחול, או מזיזים אותו רחוק מדי, לא יודע, מזיזים אותו מעבר למלבן. צריכים, זה מה שצריך לבדוק, הם מסתכלו על הפתרון של המבחנים, ברוך השם, המודל שלנו, השיר הוא מסודר, יש לכל מבחן גם את הפתרון שלו, וגם השאלות בחוברת, אמרתם המעגל שראיתם בתרגול כבר, יש עניין, זה חשוב, לבדוק שזה מה שהגדרנו הוא באמת פונקציה. ולכן התהליך בעצם מתחלק לשלושה שלבים, להגדיר את הפונקציה, שזה מה שאנחנו מסבירים עכשיו, להראות שהיא אכן פונקציה, שבואו נעשה את זה על הפונקציה שלנו, ואז להראות שהיא חד חלקית, שזה אמרנו נוותר. ואת זה אני צריך לעשות פעמיים. לכל פונקציה, כי יש לי שתי פונקציות שצריך להגדיר. אז בואו נעשה את זה במקרה שלנו.
נדגים זאת במקרה שלנו. ה-X ו-Y ששייכים ל-A מקיימים את המשוואה הבאה, X בריבוע ועוד Y בריבוע, קטן שווה 4. ההגדרה של הקבוצה A. בפרט, מה אני יכול להגיד על X ו-Y? איפה הם נמצאים? X לא יכול להיות קטן יותר ממינוס 2, והוא לא יכול להיות גדול יותר מ-2, נכון? הרי כשאני מעלה בריבוע אני מקבל לכל היותר 4. אין מצב ש-X שווה 9, או 30, או מינוס 1, או מינוס 2. לא, מינוס 2 הוא יכול להיות, זה שווה, מינוס 3 הוא לא יכול להיות שווה. אם X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה 4, X חייב להיות בין מינוס 2 לבין 2. כנ"ל גם Y, כן? אין פה ברירות, גם Y יכול להיות לכל היותר 2 ולכל הפחות מינוס 2. עכשיו, מה יקרה כשנסתכל על F של XY? איפה הם נמצאים? אז כעת, אם אני מסתכל על X חלקי 10, בואו נשאר את זה בשורה נפרדת ככה. אז לכן, אם X נמצא בין מינוס 2 ל-2, בין מה למה נמצא X חלקי 10, אני מחלק פה את כל האגפים ב-10 כדי לקבל מינוס חמישית בצד אחד וחמישית בצד שני. רגע, לא עושה לי חמישית כמו שאני רוצה, עוד פעם, עכשיו אני אעשה, חמישית מצד שני, ולכן אם אני מוסיף 2 לכל אחד מהאגפים, אני מקבל 2 פחות חמישית, שזה 9 חמישיות, קטן שווה מ-X חלקי 10 ועוד 2, וקטן שווה מחמישית ועוד 2, שזה 11 חמישיות. מבחינת שיעור ה-X, אם אני מתחיל ב-X שנמצא ב-A, כלומר בין מינוס 2 ל-2, ואני מפעיל עליו את הפונקציה שהגדרנו F, אני מקבל X שנמצא בין 9 חמישיות ל-11 חמישיות. בטח שהוא נמצא בין 1 לבין 3, ולכן מבחינת שיעור ה-X, הפונקציה בסדר. היא שולחת את ה-X'ים מ-A ל-X'ים ב-B. אז בפרט, X נמצא בין 1 לבין 3. בואו נשום דבר דומה גם ל-Y. כמו כן, Y נמצא בין מינוס 2 לבין 2, ולכן כשמחלקים ב-10, Y נמצא בין מינוס חמישית לבין חמישית. אז צריך שם X חלקי 10 ועוד 2. נכון, חסר לי פה ועוד 2. יפה מאוד. Y נמצא בין חמישית למינוס חמישית, ובפרט, פה גם צריך להיות 10X ועוד 2, נכון? לא X. אמרתי, עתקתי אבל לא הדבקתי. ובפרט, Y חלקי 10 גדול שווה ממינוס 5, שזה מה שחשוב. כלומר, כשאני לוקח נקודה XY בקבוצה A, והפונקציה שולחת אותה אל הנקודה הזאת, הנקודה הזו באמת נמצאת ב-B. כי אם אני מתחיל עם X שנמצא ב-A, שיעור ה-X נמצא ב-B, הוא מקיים את זה. ואם אני מתחיל ב-Y שנמצא ב-A, שיעור ה-Y נמצא ב-B, כי הוא מקיים את זה. שימו לב שבדיעבד, גם החלוקה של Y ב-10 הייתה קצת מיותרת. הרי גם לא הייתי מחלק ב-10, זה עדיין היה נכנס לתחום של גדול שווה ממינוס 5. אם Y ב-2 למינוס 2, אבל זה אחלה. רק לקבץ את ה-X צריך. אבל קיבצנו גם את Y, כי אמרנו, ליתר ביטחון אף אחד לא מת מעוד חלוקה ב-10, או שפה של 2, כמו שגם אמרנו מקודם. יש לנו אינסוף פונקציות שיעבדו, העיקר שמצאנו אחת כזו. וזו אני אומר נקודה חשובה. אחרי שמגדירים פונקציה שזה חלק קשה, אמרנו זה החלק הקשה, לבדוק להבין איך אני לוקח קבוצה ושם אותה בתוך קבוצה אחרת. איך אני לוקח קבוצה ושם אותה בתוך קבוצה אחרת? אנחנו צריכים גם לבדוק שאכן עשינו את זה, ולא בטעות, פספסנו. לקחנו איברים מ-A והם הלכו למשהו שלא נמצא ב-B. והרבה סטודנטים נופלים בזה, בשאלות האלה. מגדירים פונקציה שהיא לא באמת פונקציה.
שתלוי בבודק. כן, אם הבודק רחום, אז הוא יגיד, טוב, את החלק הזה מתוך שלושה של תגדיר, תבדוק מוגדרת, תבדוק שהיא באמת פונקציה. וחד חד ערכית, אז אחד וחצי עשית לא טוב. ההגדרה לא טובה, ולכן גם היא לא מוגדרת. אז מוריד חצי, לא יודע. יש בודקים שחותכים הכל. אני אישית רחמן, אבל אנחנו בודקים את ה... נעשה את זה רוחבי, לא, נעשה את זה פר קבוצות או משהו. יש לנו הרבה סטודנטים בקורס, אז צריך להיזהר. צריך להיזהר ולהגדיר את הפונקציה ולבדוק את זה. לבדוק שהפונקציה מוגדרת, אחרי זה גם חד חד ערכי שוב. אמרנו שלא ניגע בזה. לכן אני אומר, ליתר ביטחון, אתם רוצים לקבץ קבוצה, להכניס אותה לתוך השנייה, קבצו אותה הרבה. אל תחלקו בשתיים. אולי גם חלוקה בשתיים הייתה מספיקה. X חלקי שתיים. אולי, צריך לבדוק. אבל למה להסתבך? תחלקו ב-10, ב-100. תכניסו, תהפכו את הקבוצה לפיצית, דחפו אותה לתוך הקבוצה השנייה. הפונקציה של הקיבוץ ושל הזה היא חד חד ערכית, זה בסדר. לא לדפוק אותנו מהפן הזה. לא לפספס את הקבוצות. אז כדאי להפוך קבוצה לקטנה מאוד, ואז להזיז אותה לתוך הקבוצה השנייה. ואז זה יעבוד. אז שוב, הבדיקה הזאת היא חשובה, של זה שהפונקציה מוגדרת. אני רוצה להסביר בזמן שנותר לנו ברבע, בפחות מרבע שעה, כמה, 10 דקות פלוס, עוד איך אנחנו מטפלים בבעיה הזאת, שהמלבן הוא אינסופי. איך הופכים משהו אינסופי ככה לסופי כזה? וחסום, לפני שנסביר את זה, זה בעצם כלל האצבע השלישי שלי. הספקתי פחות בדוגמאות של מבחנים, אתם רואים, זה דוגמאות שדורשות עבודה, שוב, אמרתי שראים בתרגול שאלה דומה, אז באמת אני מברך על כך. אני, יש שאלות על מה שרשמנו פה? בסופו של דבר זה נקודה, נכון? זה נקודה שאתה מקבל בקבוצה אחת, ואתה צריך לגרום לה להיות בקבוצה אחרת. עוד פעם, לא הבנתי את המשפט? זה בסופו של דבר כאילו נקודה, נכון? שאתה מזיז? מזיז הכוונה היא שאני לוקח את הקבוצה, וכל הקבוצה זזה. כאילו, המעגל זז ימין, אז השמאל, איך שאני, למעלה, למטה. אוקיי, כי כל הנקודות פה בסופו של דבר יכנסו גם בקבוצה השנייה. זו המטרה. זו המטרה. על ידי הזזה וקיבוץ, לקחת קבוצה אחת ולהכניס אותה לתוך הקבוצה השנייה, כמו שרשמנו פה. לא צריך גם יותר. לא יכולים להגיד לילד, יש אולי קבוצה שמסובב את המלבן, ממלבן עומד למלבן שוכב, אולי זה יעזור, לא צריך. מספיק לנו לקבץ ולהזיז כדי להכניס קבוצה לתוך הקבוצה השנייה. צריך לעשות זאת בשני הכיוונים, כי פונקציה כזאת לא תהיה על בדרך כלל, אלא רק חד-חד ערכית. שאלות נוספות, חברים. אז אני רוצה גם לדבר על זה כלל אצבע נוסף. איך נהפוך קבוצות עם אורך במרכאות אינסופי, כמו המלבן B, או איך נכניס, כן, למה אנחנו, איך נכניס קבוצות עם אורך כמו המלבן B, לתוך קבוצות כאלה חסומות במרכאות, לא אינסופי, כמו המעגל A, או העיגול A, כן. כי לקבץ את המעגל, אז הצלחתי, אוקיי, אבל איך אני אקבץ מלבן אינסופי? נקבץ לקבץ עדיין אינסופי. Y גדול שווה ממינוס 5, בלי הגבלה מלמעלה. איך גורמים למשהו ש... יש לו, אין לו הגבלה, להפוך למשהו שיש לו הגבלה. אז זה יהיה בעצם כלל אצבע ג' אחרי א' וב', ואם למשתנה אין הגבלה, מלמעלה סלש למטה, אנחנו נזיז אותו כך שיהיה גדול או קטן מ-0, עכשיו זה זורם, ואז נשים אותו במכנה. למשל, בדוגמה האחרונה, בקבוצה B, Y גדול שווה ממינוס 5. איך אפשר לעבוד עם זה? אבל זה אינסופי. אני רוצה לדחוף את זה לתוך מעגל. אז מה אמרנו? נזיז אותו ככה שיהיה גדול מ-0, יודעים מה? קחו גדול מ-1, ליתר ביטחון. גדול מ-1. לא רוצה לגעת 0, זאת עם 0. רגע, בוא נשים את זה בסביבה, שזה יהיה אחד יפה. גדול מ-1, ואז נשים אותו במכנה. למשל, y גדול שווה ממינוס 5. מה אני אעשה לו? אז נזיז כך שיהיה גדול מ-1, שזה בעצם להוסיף 6. הרי אם y גדול שווה מינוס 5, אז y ועוד 6 גדול מ-1, ונשים במכנה. אם אני עכשיו שם אותו במכנה, מה אני מקבל? הרי כששמים דברים במכנה, זה
הופך, עם הצליל הזה, הופך את האי שוויון. כן, וזה כמובן גדול שווה אפס. בא לכם לרשום את זה הפוך, אז אפשר. ואז הנה, הצלחתי לקבל, אם נרשום את זה באי שוויון נפרד, ש-y חלקי 6 נמצא, 1 חלקי y ועוד 6, מה שצריך להגיד, נמצא בין 0 לבין 1. זה מבחינת ציר ה-y פונקציה, y הולך ל-1 חלקי y ועוד 6, שלוקחת את ה-y, מקווצת אותו, שמה אותו בין 0 ל-1. אז במקרה שלנו, אם ככה, אני רוצה לקחת את המלבן ולקווץ אותו לתוך המעגל, ה-x גם צריך לטפל בו, אבל הוא עוד בסדר, נכון? למה ה-x הוא כן חסום בין 1 ל-3, אני טיפה אזיז אותו, אם בא לכם גם לקווץ אותו כדי שהוא יפול בין 2 למינוס 2, זה בהחלט אפשרי, וה-y שלי זה מה שאני אעשה לו. אז אם כך, אפשר להגדיר פונקציה g, כי באות f השתמשתי מ-b ל-a, באופן הבא, g תיקח את הנקודה xy מ-b, ו-x אמרנו בואו טיפה נקווץ ונזיז, ליתר ביטחון, נגיד נעשה, אפשר לעשות עוד פעם אתם רוצים, x חלקי 10, פחות 1 נגיד, לא יודע מה, להזיז אותו למרכז, איפה שהמעגל נמצא, ו-y אמרנו ילך ל-1 חלקי y ועוד 6. מה שיקרה זה המלבן בציר ה-y פתאום יתכווץ, יהיה בין 0 ל-1, ובציר ה-x יתכווץ ויזוז לתוך המעגל שלנו. גם פה, מה שצריך לעשות זה, א', לשים לב, אפשר להגדיר את זה בהרבה אופנים, במקום לקווץ ב-10, לקווץ ב-2 או ב-3, הקיווץ פעמון הוא לספר פחות קריטי, אבל ליתר ביטחון, אמרתי לכם, תקווצו, מה אכפת לכם? שיהיה קטן שבדוק ייכנס בקבוצה השנייה. חבל לפספס, כי על זה רוב הסטודנטים נפלו. תקווצו בהרבה, אתם איתי באינפי 1 ב' גם? כן, לא כולם. אז מישהו איתי באינפי 1 ב', או לא יודע, מי שעשה אינפי 1 לא איתי, אז מה אמרתי לכם בסיפור הזה של הדלטה והמינימלי? תקחו תמיד עשירית. כשקובעים דלטה ואז מתקדמים. זה תמיד יעבוד. גם פה, תמיד תחלקו בהרבה, תחלקו ב-10 לפחות. קבצו את הקבוצה, שיהיה תהיה פיצית. ואז יהיה מאוד קל לדחוף אותה לקבוצה אחרת. אפשר להגיד, רגע, אולי נקבץ את המעגל ב-2, ואז הוא ייכנס בדיוק לתוך המלבן. למה בדיוק? למה ללכת על ביצים? לקבץ את הקבוצה ממש, שתהיה פיצית, ואז לדחוף אותה לקבוצה השנייה. אז פה אני מחלק את ה-X ב-10. למה? למה לא? מחלק אותו ב-10, מה אכפת לי? אני גם יכול, אתם יודעים, לחלק את זה לפה, לעשות את זה יותר גרוע, כן? גם את ה-Y לחלק בעוד איזה 30 או משהו, שיהיה ממש פיצי. אבל יש גבול לכל תעלול. מה ששוב צריך לבדוק, צריך לבדוק שהפונקציה הזו באמת מקיימת את זה. באמת מקיימת ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה 4. כן, אז שוב. למה הורדת את זה במינוס 1? אחרי זה? לא יודע, כדי טיפה להזיז אותו שמאלה, שיהיה כזה בתוך ממש קרוב למרכז המעגל, אבל לא נראה לי שחייבים באמת, כמו שאמרת. תיאורטית היה מספיק לחלק ב-10 וזהו, לא? אני מאמין, אני חושב שגם תיאורטית היה אפשר להסתפק בלהזיז אותו מינוס 1 ל-0 עד 2, לא, אולי צריך יותר קצת, שיהיה במרכז, אבל רק זה אני אומר, קודם כל תחלקו, קבצו את הקבוצה, ואז תזיזו כמה שצריך, לפעמים לא צריך. אמרתי, יש אינסוף קבוצות, אינסוף פונקציות אפשריות, סליחה, אנחנו לוקחים פה מקדם ביטחון אולי רב מדי מדי פעם, אבל אף אחד לא מת מלהיות בטוח בעצמו. אז שוב, חשוב לראות, חשוב לוודא שהפונקציה אכן מוגדרת היטב, כלומר, אם xy שייכים ל-b, אז ה-g של xy שייך ל-a. כלומר, במקרה של g של xy, זה אפילו קצת יותר מסריח לבדוק שזה עובד, כי מה התנאי? זה לא בין שני מספרים חמודים. זה שניהם בריבוע ביחד קטנים מ-4, כלומר, כדי להראות ש-g של xy ששווה לזה נמצאת ב-a, אני צריך להסביר למה ומדוע x חלקי 10 פחות 1 בריבוע, ועוד 1 חלקי y ועוד 6 בריבוע, קטן שווה 4. ווואלה, אם אני שנייה מסתכל על זה ואומר, רגע, מינוס 1 אולי מסבך אותי,
כמו ששאלו עכשיו יפה, אולי עדיף בלעדיו. אולי באמת עדיף בלעדיו, ולכן, כשאני אתקדם במהלך התרגיל, ואני רואה דברים שמפריעים לי, כמעט שלנו הרבה חופש לתקן, אנחנו בהחלט יכולים לתקן. אנחנו יכולים להגיד, וואלה, מינוס אחד הזה, עכשיו בריבוע, מה, נפתח פה סוגריים, טיפה תוקע אותי, טיפה תוקע אותי. אין איך להתחמק מזה. הוא לא כזה הורס, אפשר להסביר גם עם מינוס אחד, אבל בהחלט אפשר להוריד אותו. והפונקציה כנראה עדיין תהיה בסדר. אז בדקות שנותרו בואו נראה שבאמת זה אכן מוגדר היטב, ובזה נסיים. רשמנו עוד דוגמאות, אבל הדוגמה הראשונה היא באמת זאת שרציתי לדבר עליה, קבוצות ב-R2, שוב, כמו שראיתם גם בתרגול, וגם דוגמה 4 מזכירה אותה, לא שני מעגלים, אלא פעם שני מלבנים. יש גם את 2 ו-3, גם אני מאמין היה, ואם לא היה זה יהיה בתרגול, מתן דיבר איתי וגם טל, על באמת פונקציות מקטעים לקטעים, אבל יותר אמרתי, חשוב לי, תור זה שכותב למבחן, זה גם מה שאני כנראה אשאל, אבל שוב, כשנגיע למבחן יותר קרוב, אני יודע מה הפורמט, אני אספר לכם יותר בהרחבה, על כאלה קבוצות, מ-R2 ל-R2, אז בדקה שנותרה, בואו נסביר למה זה באמת עובד, למה זה באמת קורה. לפני שנסביר, אתם רוצים שנשאיר את המינוס אחד, או שנוותר עליו? יש למישהו העדפה? אפשר לוותר. היית יכול גם מספיק לך, היה לחלק ב-3, כי אז X היה קטן שווה 1, אז 1 ועוד 1, זה היה לך X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה 2. אני מסכים, אבל לחלק, אמרתי, חלקו בהרבה. למה להתנוצן? אבל את המינוס 1 רוצים להוריד, יאללה בואו נוריד. אז אם כן, למה זה נכון? אז אם כן, XY שייך ל-B, פירושו שזה קורה, x בין 1 לבין 3 ו-y בין מינוס 5 לבין כלום, זה בעצם הייתה הבעיה של המסכים של הכלל השלישי, ולכן, כפי שכבר ראינו, 1 חלקי y ועוד 6 נמצא בין 0 ל-1, וגם x חלקי 10 נמצא בין עשירית לבין 3 עשיריות, לכן, וואלה, באמת, אם אני לוקח את שני החמודים האלה, ואני מסתכל על המקסימום שאני יכול להציב בהם, הרי x חלקי 10 הוא לכל היותר, בוא נראה שנראה את זה, x חלקי 10 הוא לכל היותר 3 חלקי 10, ו-1 חלקי y ועוד 6 הוא לכל היותר 1, וזה בוודאי קטן מ-4, כמו שרצים. באמת, המספרים האלה, אם לוקחים x ו-y מ-b, ה-g שלהם נמצאת ב-A. ושוב, חוץ מה-G ו-F שהגדרנו פה, צריך להסביר למה הן חד-חד ריקיות. Okay, כדי לסיים את התרגיל, יש להוכיח כמובן ש-F ו-G הן חד-חד ריקיות, על פונקציות כאלה אמרתי לכם זה די קל. הרי אם X1 שונה מ-X2, X1 חלקי 10 שונה מ-X2 חלקי 10, זה יהיה חד-חד ריקי, זה לא החלק הקשה, זה לא החלק שרציתי לדבר עליו. כמו שגם הערתם לי יפה, וואלה, החלוקה ב-10 הייתה מוגזמת, אבל לא מוכרתי להגזים. גם אנחנו חלקים ב-3, כמו שאמרו. 3 חלקי 3 זה עדיין 1 בריבוע, זה עדיין קטן מ-4 סך הכל. אבל אם אפשר להיות בטוחים, אנחנו נעשה את זה. נקבץ את הקבוצות שלי. אם צריך להפוך משהו אינסופי כזה לחסום, אני אשים אותו במכנה. כמובן שבטעות המכנה לא יהיה שווה 0, כי 1 חלקי 0 אסור לעשות. בגלל זה הדרישה שאני אקח אותו לפחות 1, אקבץ, אזיז בפנים, קיבוץ והזזה, הזזה וקיבוץ, וככה אני מראה שוויון בין העוצמות. אתם מוזמנים לנסות למצוא פונקציה חד-חד-ריקית ועל בין הקבוצות האלה. זה לא פשוט. טוב, זמננו תם, עושה זינו רבע שעה אפילו ברוטו, חבל שאתה כל בהתחלה שאני מחכה לעוד שיתפרפו, נכון? יש למישהו שאלות לסיום, חברים? רק לגבי ה-1 חלקי, אמרת שאפשר להפוך מאינסוף, כאילו, כמאינסוף לקבוצה סופית. זה גם עובד הפוך, לא? מסופי לאינסוף. אם אני אקח את הדבר הזה, ועשה עליו חזרה 1 חלקי, אז הוא יהפוך חזרה להיות אינסופי, כן. תודה. מה שאתה מסמן עכשיו, איך הגעת לזה שזה גדול מ-0? כי y ועוד 6 הוא גדול מ-1, נכון? הוא מספר חיובי. אז אם אני שם אותו במכנה, השבר עדיין נשאר חיובי. אוקיי, ובשתי שורות האחרונות, אתה יכול להסביר איך הגעת מהקטן שווה ל-4? למה שעשית שם עם ה-X וה-Y? אנחנו צריכים להסביר את זה, נכון? כן.
למה? כי זה בעצם ה-G, צריכים להסביר למה G נמצא ב-A. וזה התנאי של A, ששיעור ה-X ועוד שיעור ה-Y, כל אחד בריבוע יהיה קטן מ-4. עכשיו, אנחנו לוקחים באמת איבר מ-B, ו-Y גדול שווה מינוס 5, כבר ראינו מה זה אומר על התמונה שלו, בין 0 ל-1. עכשיו, X בין 1 ל-3, זה אומר שכשמחלקים ב-10, אז הכל מתחלק ב-10. לכן, מה אני יכול להסיק על הביטוי הזה שלי? שאני רוצה להראות שהוא קטן שווה מ-4, כן, שעושים את המילים, צריך להוכיח. אולי כדי לדייק מה, זה לא נכון, זה אנחנו עוד לא יודעים, זה מה שרוצים לראות שקורה. עכשיו, כשאני יודע ש-X חלקי 10 הוא לכל היותר 3 עשיריות, ו-1 חלקי Y ועוד 6 הוא לכל היותר 1, כשאני אחליף אותם בביטויים המקסימליים שהם שיכולים להגיע אליהם, אני אקבל משהו מן הסתם גדול או שווה. כלומר, ברגע שהגדרתי את הפונקציה שלי והבנתי איפה X ו-Y נמצאים, ולכן איפה הדברים האלה נמצאים, אני יכול להגיד שהם קטנים שווים לזה, וזה אפילו לא 2 המספר הזה, קל וחומר שהוא קטן שווה 4. וכך הוכחתי מה שרציתי להוכיח. שבאמת, אם אני לוקח X ו-Y מ-B, ה-G שלהם נמצא ב-A, כלומר מקיים את התנאי הזה. אוקיי, תודה. יש למישהו שאלות נוספות, חברים? טוב, אז בואו נסיים, כשהדברים יהיו מוכנים. עושים לכם עמוד, וכמובן אני אשלח גם בוואטסאפ. לא קל הדברים האלה, לא קל, בסדר? זה לדעתי, אני לא רוצה להחלך, יש לכם 3 אינפי, אם אתם עושים 1 ב' ו-1 א', אז אפילו 4 אינפי, ושניים או 3 ליניארית, ושני בדידה, והסתברות אחד, ואולי פספסתי איזה קורס מתמטי, אבל זה הכי קשה. זה מתוך אחד שלימד סלש מלמד את כמעט כל הקורסים במכללה במתמטיים, זה החלק הכי קשה במתמטיקה, הסיפור הזה של עוצמות לדעתי, אולי יש כאלה שיגידו אחרת, אבל לבנות פונקציות ולהבין בדיוק מה אנחנו עושים לאט ובזהירות, קשה גם, כמו שאמרנו, להבנות את זה. לתאר איזשהו מבנה אלגוריתמי מסודר, תעשו ככה א' ב' ג' ב' תצליחו. כאילו, זה לא ארוך. זה גם ארוך. אבל זה בעיקר קשה, ואין הרבה דברים כאלה שמתקלים בהם, אז זה לא מעודד אולי, הנאום הקצר הזה, אבל יהיה בסדר. כולם עברו, כולם יעברו, וגם אתם תצליחו בדידה 2, צריך אבל לתרגל את הנושא כמו שצריך. טוב, חברים, שיהיה לכם המשך ערב נעים, שמרו על עצמכם, נפגש יום רביעי, וגם ביום חמישי, ואז כבר כנראה נדע איך נקרא להרצאה הזאת. תודה.